העניין הוא כל כך ידוע, כל כך מוכר, כל כך טריוויאלי, שבעצם אין הרבה טעם להמשיך ולומר עליו עוד דברים, אבל בכל זאת 50 שנה זה גם כן רגע שצריך לומר את מה שכולם יודעים. ישראל כמדינה ציונית לא תוכל להמשיך אם היא תמשיך בכיבוש. אני עכשיו רוצה לדבר על זווית הראייה הציונית בסיפור הזה. אני לא אדבר כרגע על העובדה שישראל בעצמה התגלתה כמדינה לא מוסרית בכיבוש הזה, בברבריות המתמשכת שהיא מממשת מדי יום ומדי לילה. אני רוצה לדבר על זווית הראייה הציונית לשיטתם של הציונים. אם ישראל אמורה להיות מדינה דמוקרטית שבה יש רוב ציוני, היא לא יכולה להמשיך בכיבוש. היא חייבת ללכת לפתרון שתי המדינות לשני עמים. את הפתרון הזה ישראל לא רצתה, ואם היא כן רצתה, אז היא עשתה כל מה שבכוחה על מנת לחבל בפתרון הזה, בכך שהיא לא נתנה שום אפשרות מטריאלית למימושו, גם לא אפשרות אידיאולוגית, אלא רק את מס השפתיים. האחרון שאולי חשב על שתי מדינות כידוע נרצח, ואיני יודע לומר האם בכך נרצחה גם כן התקווה האחרונה, אבל דבר אחד ברור, שמשעה גם כן שיש לנו היום בינתיים את האידיאולוגיה, שגם כן באופן דתי, רליגיוזי, גם כן מנמקת למה אסור בכלל שתהיה הפתרון של שתי מדינות לשתי עמים. אנחנו נמצאים גם כן באותה ספירה אירציונלית, שמן הסתם הייתה בציונות מלכתחילה, אבל הגיעה היום באמת לשיאים שלה. הבעיה היא, הרי הבעיה הידועה, שאם לא הולכים על פתרון שתי מדינות לשני עמים, אני מדבר עכשיו על זווית הראייה הציונית, הרי ברור לחלוטין שהדבר הזה אומר שנוצרת פה סטרוקטורה דו-לאומית. היא נוצרת באופן אובייקטיבי, ואפילו לא שאלה שבאופן סובייקטיבי רוצים אותה, היא נוצרת באופן אובייקטיבי, וזה אומר פשוט שיש שתי אופציות. או שנותנים גושפנקה דמוקרטית למצב החדש הזה שנוצר, לסטרוקטורה הדו-לאומית הזאת, שזה יהיה הסוף של הפרויקט הציוני. זאת אומרת, אבל לא תהיה מדינה של יהודים, אלא תהיה מדינה של שתי אומות, של שני עמים. אם אבל לא נותנים גושפנקה למצב הזה שישראל עצמו הביאה אליו ודרדרה את המדינה ואת האוכלוסייה שלה אליו, הרי שהמשמעות היא שאנחנו באופן מוצהר נכנסים לשלב של מדינת אפרטהייד שבכלל לא רוצה להיות משהו אחר. השאלה הגדולה שמעסיקה אותי זה למה זה כך. למה אם כולם מבינים את הדבר הזה, הרי לא אמרתי עכשיו שום דבר מה שלא נידון מדי יום בעיתונות ואצל פובליציסטים למיניהם. והטענה שלי היא שמשום שלדעתי, אני לא יודע להגיד אם מלכתחילה, אבל ודאי שזה נכון לגבי ה-50 שנה האחרונות, ישראל לא רצתה את השלום. זה לא שישראל לא יכלה להשיג את השלום. מה שהשלום הזה כולל זה את חלוקת הארץ, וחלוקת הארץ היא בעיה טריטוריאלית, ומי שמחזיק בטריטוריות זה ישראל, ולפיכך היכולת כן או לא לממש את השעון, את השלום היה בידיה של ישראל. משעה שהדבר הזה לא קרה, אין מסקנה אחרת, אלא ישראל לא רצתה. למה היא לא רצתה זה דבר מעניין, ופה אני חושב שישר אפילו ללכת אולי טיפה יותר אחורה. ולשאול את השאלה, האם ישראל לא רצתה את השלום משום שמעולם הפרויקט הציוני לא היה בטוח בעצמו שהוא בר קיימה? האם לא מלכתחילה היה יסוד מסוים בציונות שחרף ההישגים הכבירים שלה בתחום הכלכלה והמדע והטכנולוגיה והצבא והתרבות וכו' וכו', חרף כל ההישגים האלה מעולם לא ידע עד הסוף, או לא האמינה עד הסוף שהפרויקט הציוני הוא בר קיימא. זה היה קשור גם בעובדה שבעצם הפרויקט הציוני התחיל מהרגע הראשון, כעל דרך השלילה, שלילת הגלות, השואה וכו'. גם הבעיה הביטחונית על דרך השלילה, זאת אומרת הזהות על דרך השלילה. אבל הנקודה החשובה בעיקר היא שלמעשה חלק גדול של העם היהודי לא חי בו עד עצם היום הזה. נשאלת באמת השאלה, האם מדובר עדיין עוד בחזון שמבקש לממש את עצמו? או שמא ויתרו על החזון הזה, וזה אומר מיניה וביה גם כן,
שמדובר במשהו שאף אחד לא יודע אם זה לא היה יותר מאשר אקספרימנט היסטורי. ישראל יכולה עדיין עוד מנקודת ראות ציונית להציל את עצמה, היא צריכה בשביל זה ללכת על פתרון שתי מדינות לשני עמים, היא צריכה להפסיק את הכיבוש. אפשר כמובן גם כן להציג את נקודת הראות הלא ציונית, והיא זאת שבאה ואומרת, המדינה הציונית היא מראש לא מסוגלת להחזיק את עצמה לאור זמן. די סביר להניע שאם ילכו על פתרון של שתי מדינות לשני עמים שתפרוץ פה מלחמת אזרחים, אני לא מוציא את זה מכלל אפשרות. אבל אפשר גם כן באופן עקרוני, באופן מהותי, לבוא ולומר מה זה בכלל מדינה, לשם מה מדינה, מדוע אנחנו צריכים את המדינה ועוד מדינה של יהודים, ועוד מדינה של יהודים עם נופח דתי, שלא לומר על איזה מין צידוק דתי, כפי שהוא יותר ויותר פושה בקרב הציבור. אנחנו יכולים לחשוב על המדינה הזאת שיכולה לחיות בשלום, אם היא לא תהיה ציונית, אם היא לא תהיה מדינה שמבקשת להיות יהודית, והאוקסימורון הזאת של יהודית ודמוקרטית יכולה להחליט להיות או דמוקרטית או יהודית, יהודית ודמוקרטית לא הולך ביחד, ואז היא יכולה להיות מה שגם על זה כבר דיברו לא פעם ולא פעמיים, מדינת כל אזרחיה, הרי בסיכומו של דבר, מה רוצה המדינה להיות? מדינה של האזרחים שלה, לא על פי אתנוס, אלא על פי הדמוס. ואם אנחנו מדברים על כך שאזרחים של מדינה הם אלה שמקבלים את החוקה שלה ומקבלים על פי הסכם את הקיום של המדינה הזאת כמשהו שכולם אלה שחיים בה רוצים אותו, אז אפשר באמת לחיות בשלום, אז באמת אפשר גם כן להתפתח, אז באמת אפשר גם כן להפוך את חבל הארץ האומלל הזה לגן עדן עלי אדמות. אבל בשביל זה צריכים אולי גם כן לחשוב על האפשרות שזאת לא יכולה להיות המדינה הציונית.